ויכול אחרי הגירוד להיכנס לצור ברכה, ללו ברכה משלכם, או עוד לפני הגירוד ללחוץ פה על החדש. בעצם אני מגיע למסך הזה. במסך הזה אני יכול לבחור תמונה שתעלה לפני, בוא נכניס תמונה למשחק קורונה שלנו, ועוד תמונה לאחרי שמדרדים. ואז אני יכול לשים טקסט לפני. וכשנכנסתי את הטקסט, אז יש לי בעצם לפני ואחרי, אני גם לא חייב להכניס את הטקסט, אני יכול להכניס שיהיה בלי טקסט. ואם אני רוצה, אני יכול גם להעלות לוגו של עצמי. במקרה הזה אני אכניס את התמונה של הלוגו של הקורונה. אז אני יכול ללחוץ על בדיקה, שימו לב שמופיע לי כל מה שהוספתי, ואז אני יכול לבדוק את זה, לגרד, לראות באמת מה שיצרתי עובד. ואחרי שאני רואה שהכל עובד וזה מה שאני רוצה, אני יכול ללחוץ על שמירה. ואחרי שהתמונה עלתה לשרת, בעצם יש לי פה קישור מוכן שאני יכול לשתף אותו בטוויטר, בוואטסאפ ובפייסבוק, או להעתיק את הקישור, וכשאני אעתיק אותו בעצם יש לי עכשיו אפשרות להיכנס כל פעם מחדש ולשלוח את זה ולשתף אחרים. כל מי ששיתפתי אותו בעצם מקבל קישור והוא יכול לגרד או ליצור בעצמו. שיהיה לנו שנה טובה והרבה בריאות.